סוף סוף את המעגל שכולנו עבדנו עליו. גם זה מוגדר. UAB במעגל שפה פתוח, זה נקרא איתבנים. זאת אומרת, מה אמרנו? בעצם UAB זה כל המעגל. משפט מסיבת יום ההולדת, היה פה משהו, צריך להעיף אותו. עכשיו המתח כאן, שהמעגל פתוח, זה יהיה איתבנים. תמצא אותו. אתה הולך מ-T ל-B, נכון בעצם? אני לא חושב שצריך להפוך למעגל פשוט. לא, זה לא שצריך. איך אני הופך למעגל פשוט? תגילי. אתה מוצא את ה-T-Venin, עשינו מקודם. מצאנו עכשיו את ה-T-Venin. עכשיו, אחרי שאני יודע שזה 30, אז אני שרדת 30 ואני שרדת את ההתנגדות. עכשיו אני יכול להפוך את זה למעגל פשוט. אבי, אתה עשית פה טיול. עשית טיול מ-A ל-B. אתה הולך מ-A ל-B. מ-5 באמצע, אתה לא רואה? לא, מה? הולך
סיבוב, זה יוצא אותו דבר בעצם. אתה רוצה לעשות סיבוב, אין בעיה, אני אצל לך בול. לא, בסדר. מצאתי את הזרמי חוגים, אבל צריך עדיין להפוך את זה לזרמים אמיתיים. אני צריך את הזרם ב-R4, אני צריך את הזרם ב-R5. הפעם קצת דילגתי, לא כתבתי איך הפעם, כן, כבר רוצה שתפילו את זה בראש. הזרם פה זה הפרש של שני זרמים וירטואליים. זרם אחד זה שליש אמפר, זרם שני כמה? מי יותר גדול? השליש. אז השליש, זה שליש פחות אפס, זה שליש בכיוון שלו לשם. כולם מסכימים? כן. יש? עכשיו פה, מה הזרם כאן? הפרש בין 1 אמפר ל-0 אמפר. מסכימים? 1 פחות 0 זה 1, והכיוון למטה, כמו הגדול מביניהם. כן. מסכימים? בגלל זה לא כתבתי את החישוב. כל דבר בדיוק. מה לא? עזור את זה שוב. את ה-I1? 1 אמפר. את ה-1 אמפר, שים לב. הזרם פה, הזרם האמיתי זה תמיד הפרש לשני זרמים וירטואליים. זרם אחד זה 1 אמפר, מסכים? כן. ה-1 טאג. זרם שני, מה זה פה? 0. מי יותר גדול? 1. 1 פחות 0? 1. ומה הכיוון? כמו הכיוון של הגדול. מסכים? כמו רובוט עבדתי. רק זה לא, זה לא מסתדר לי. מ-5, מ-5 הוא כאילו צער 1 עכשיו, לא? לא. נכון, הוא עושה אותך. זה הזרמי. לא, לא, זה סיבקים, אז אני מספיק לך ממה שאתה יודע. E5, אתה צודק, יהיה צריך. אם אני רוצה זרמי. זה כן. עכשיו, אחרי שיש לי את הזרמים האמיתיים, אני עושה טיול. פלוס המתח הזה, פלוס המתח הזה, פלוס המתח הזה, זה לא מעט כרגע שהוא צריך, זה טיול של מתחים. סיימתי. כתבתי את זה פה, יוצא 30 וולט. יש? בסדר? מי הימין? מי הערכה? מי הערב עד למטה, נכון? כן, אני הולך מ-A ל-B. הלכתי מ-A ל-B. מי שרוצה ללכת ככה, מ-A ל-B, לבריאות שלו. יצא לו בדיוק אותו דבר. אבי סוביבה, אם הוא רוצה תמיד לעשות ככה סללומים, יכול. יצא לך גם אותו דבר. בסדר? יש לך זמן בבית, תעשה, תראה שזה פחקתי, אמרתי, איתה, אתה יודע, סיבוב הגדול, לא? נכון? נכון. זה לא משנה איך תלך, אתה תקבל ל-30 בוט. אם לא קיבלת, יש לך טעות חד וחד. אני אגיד לך, אתה מסלול לי משהו פחות. נכון. אוקיי. עכשיו, ברוך השם, אחרי שיש לי את ה... אני ארבע סיימת, עכשיו אני רק מסיים את סעיף א'. לא להתבעל, זה 14 נקודות, זה רוב השאלה. אה, אתה לא יודעת, זה 6 נקודות? לא, כל מה שעכשיו עשינו זה עדיין סעיף א', 14 נקודות. אתה צריך להתבעל, אחרי זה סעיף ב' וג' זה מתנה, זה שסגור את זה, תראו למה גם זה כולו שם. אחרי שיש לה איתרים, כולם יודעים לפתור. אז הנה. כל מה שרצו לדעת ד' זה מה המתח בין A ל-B? זה המעגל החדש. הנה, רוצים ממני את זה. זה מה שביקרו. אומרים לך, תעשה סרטון של כאילו... 30 וואט וחמישה אור. וגם ביקשו, תיתן לי גם את המעגל נור. ומה? גם אם הוא אמר רק תחשב ואתה...